יודעים שהשנה, ראש השנה חל בשבת, ולכן לא נתקע בשופר בראש השנה השנה. מדוע ולמה? אנחנו יודעים, מחלוקת גדולה בין הבבלי לבין הירושלמי. הירושלמי מביא סתירה, פסוק אחד אומר, יום תרועה יהיה לכם. משמע שאנחנו באמת מריעים בפועל, תוקעים בשופר, מריעים ותוקעים בשופר. פסוק אחר אומר, זיכרון תרועה יהיה לכם. משמע רק אומרים פסוקים, פסוקי מלכויות, זיכרונות, שופרות, פסוקים שמזכירים את העניין של השופר, מזכירים את העניין של התרועה, אבל לא שתוקים בפועל. אם כן סתירה, אומר הירושלמי לא קשה, כאן בחול, כאן בשבת, ביום חול נאמר הפסוק, יום תרועה יהיה לכם. אם כן, וכאשר ראש השנה חל בחול, תוקים בפועל בשופר. אבל כאשר ראש השנה חל בשבת, זיכרון תרועה, רק אומרים פסוקי זיכרונות. מלכויות, זיכרונות, שופרות, אבל יש פסוקים, מזכירים רק את השופר. הירושלמי נעצר כאן, אין שום הוספות בירושלמי. זאת אומרת שלפי הירושלמי, מה שאנחנו לא תוקים בשופר בראש השנה שחל בשבת, זה מן התורה. ונשאלת באמת השאלה מדוע, מה האיסור? הרי אנחנו יודעים שיש לנו באמת למתת אבות מלאכות, אבל השופר לא נכנס, תקיעת השופר לא נכנסת לאף אחד מלמתת אבות מלאכות. אז מדוע ולמה? אז באמת שתי גישות יסוד באחרונים. חלק באמת מנסים לבוא ולחשוב, למה בגלל שזו תקיעה של מצווה, לו כן היינו תוקעים בשופר, אז יש גם איסור מהתורה אפילו. ולכן באמת אין דבר כזה לתקוע בשופר בראש השנה שחל בשבת. זה הגישה היותר רווחת באחרונים בפרשי הירושלמי. אבל יש שבינו, לא כוונה שיש איסור. איזה איסור יכול להיות? אלא שפשוט שבת ושופר לא הולכים ביחד. כמו שאנחנו לא מניחים תפילין בשבת. לא בגלל שום איסור. נכון שכתוצאה מזה שלא מניחים תפילין בשבת, אז יש כאן דין בגדרי מוקצה. אבל מוקצה זה גדרים דרבנן. בטח לא איסור תורה. אבל התורה לא אוסרת דבר משום איסור דרבנן. היא תאסור דבר משום איסור תורה, אז אם כן יוצא, שתי גישות בירושלמי, איסור לתקוע, או שאין עליך שום דין, שום חובה לתקוע. אבל מה שלא יהיה, זה שאנחנו לא תוקעים בשופר בשבת לפי הירושלמי, זה מן התורה, אין שופר בראש השנה שחל בשבת. לעומת זאת הבבלי מביא בדיוק את אותה דרשה, סתירה בין הפסוקים, ומביא בדיוק את אותו תירוץ, אבל הוא לא נעצר כאן. בא לי וממשיך ושואל, אבל מה הבעיה? מדוע ולמה שלא נתקע בשופר בשבת? הרי הפסוק אומר, לא תעשה כל מלאכה. זאת אומרת, מה שמוגדר כמלאכה, זה מה שאסור. יצא רדיעת הפת ותקיעת שופר, שזה חוכמה ואינה מלאכה. אי אפשר להגדיר את תקיעת שופר בתואר מלאכה. זה לא מלאכה, אז מה הבעיה בכלל? לכן מסקנת הבבלי שהפסוקים האלה הם אסמכתא, אבל הסיבה האמיתית היא גזרה דרבה, שמא האדם שלא בקי לתקוע בשופר לא ירצה להפסיד את המצווה הגדולה הזאת, אז ילך אצל בקי ללמוד, ייקח איתו את השופר, איך הוא ילמד בלי השופר, ואז הוא יטלטל 400 ברשות הרבים, ויקשל באיסור תורה. אז פה חכמים ניצלו את הסמכות שלהם, שחכמים יכולים לעקור דבר מן התורה בשב ואל תעשה, לא בקום עשה, בשב ואל תעשה. אז זה מה שהם אמרו, ממשיכה הגמרא, שזה גם הטעם של מגילה, לכן גם אם פורים יחול בשבת, אין מגילה בשבת, שוב, שמה ילך יטלטל את המגילה, 400 ברשות הרבים, וזה גם הטעם של אולם, שלכן גם כן, אם יום ראשון של סוכות חל בשבת, אז אם כן, אנחנו לא ניקח את הלולב, שמה לא יהיה בקי איך ליטול את הלולב, ילך אצל בקי ויעביר 400. אבל הירושלמי לא מביא בשום מקום גזרה דרבה, לא בקשר לשופר, לא בקשר למגילה, ולא בקשר ללולב. בכל מקום יש לו את ההסבר שלו, מדוע ולמה לא עושים את זה בשבת. אבל המושג גזרה דרבה לא קיים בכלל בירושלמי. אבל על כל פנים, זה מה שאומר הבבלי, וכתוצאה מזה, שתי גישות יסוד. רב חשוב היה בירושלים, הרב עקיבא יוסף שלזינגר, שמצד אחד היה מגדולי הקנאים, תלמידו של החתם סופר, לא בפועל, נראה לי
היסטורית, הוא לא הספיק ללמוד אצלו, חמיב כנראה למד אצלו, אבל הוא היה בגישות האלה, אם כן, בענייני תורה ומצוות מגדולי הקנאים, יחד עם זה אפשר גם להגדיר אותו כציוני הדתי הראשון. הוא התנגד לחלוקה, אמר שאנשים צריכים להתפרנס מעמל כפיהם, רצה להקים יישובים דתיים ששם יקיימו מצוות התלויות בארץ, אפילו חשב שצריך לארגן שמירה ליישובים האלה, נתן הם שמות, שומריאל וכן הלאה וכן הלאה. כמובן שהדעות שלו עוררו סערה ועשו לו צרות רבות בירושלים, אבל על כל פנים הוא אחד הגדולים, והוא בא ואמר, רגע, למה שלא נתקע עכשיו בראש השנה שחל בשבת? מדוע ולמה שכן נתקע? שלוש סיבות. סיבה אחת, נכון, לא תוקים בראש השנה שחל בשבת, אבל במקדש כן תוקים, זה מוסכם, במקדש כן תוקים. אם כן, שיטת הרמב״ם שכל ירושלים קרויה מקדש, ברור, ירושלים שבין החומות, אבל אם נהיה ממש יד הכותל, אנחנו מובטחים שאנחנו ירושלים בין החומות. אז נכון, לא כולם מסכימים, כבר הבאר היטב בסימן של ראש השנה בשחל בשבת, מציין שזה מחלוקת רמב״ם ורש"י, מחלוקת ראשונים. אבל הרי כל האיסור, איסור דרבנן. אז כדי להרוויח מצווה דאורייתא, בוא, אז יש לנו שלוש סברות להקל. הרי אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו לא תוקים השנה, בראש השנה שחל בשבת, אז השנה יש לנו אך ורק מצווה דרבנן. אין לנו מצווה דאורייתא. שהרי היום האמיתי זה יום הראשון, אנחנו לא מקדשים על פי הראייה, אנחנו מקדשים על פי החשבון, אנחנו יודעים את התאריך. התאריך האמיתי הוא היום הראשון. כל מי שיסתכל בלוח יגלה שתמיד שראש חודש הוא שני ימים, אז היום הראשון הוא למד של החודש הקודם, לעומת זה היום השני הוא א' של החודש הבא. אבל בראש השנה זה לא עובד כך. היום הראשון הוא א', היום השני הוא ב'. כי הרי אמרו לנו חז"ל, מעולם לא מצינו אלול מרובב. אין דבר כזה אלול מרובב. אז ראש השנה לא עובד, כי למרות ששני ימים ראש השנה, זה לא עובד כמו שני ימים ראש חודש. זה לא למד באלף, זה אלף ובית. זאת אומרת, היום האמיתי הוא יום אלף. היום השני זה חכמים שתקנו, מקווים שנחזור לקדש על פי הראייה, ואז אולי תהיה, תחזור הבעיה לקדמותה, איך נודיע וכן הלאה. לכן תקנו חכמים שני ימים. זאת אומרת שמי שמכוון ביום השני לצאת כדי חובת מצווה תקיעת שופר, הוא צריך לדעת שביום השני הוא אמור לכוון כדי מצווה דרבנן, לא מצווה דאורייתא. אין לנו השנה מצווה דאורייתא. כיוון שכן, אמר הרב עקיבא יוסף שלזינגר, למה להפסיד מצווה דאורייתא? הרי לכל האיסור דרבנן יש לי שלוש נימוקים נגד, לא רק נימוק אחד. הנימוק הראשון, מה שהזכרנו, שיטת הרמב״ם, נימוק שני, שהרי אנחנו יודעים שגם במקום שיש בית דין, גם תוקים בשופר. מה ההגדרה של בית דין? בית דין שמקשים את החודש? בית דין אחר? גם בית דיונים ודעות. אבל הפירוש הפשוט בשיטת הרמב״ם, כל בית דין גדול של באותו דור, זה מספיק. לא רק שזה הפירוש הפשוט, ישנם עדויות של ראשונים שכך נהג אני. יש דרשת הרמב״ן. הרמב״ן עלה לארץ כידוע, הגיע לעכו, ושם הוא נפגש עם בעלי התוספות, באותה תקופה רבינו יחיאל מפריז, עלה עם הישיבה שלו, 405, לא זוכר כמה, 300 כמדומני, מבעלי התוספות, הגיעו לארץ. הוא אומר הרמב"ן שכמה דברים שהיה קשה לו על בעלי התוספות, הוא הגיע פה לארץ, נפגש איתם, אז הוא יבין מה שהם אומרים, וכן הלאה. אם כן יש דרשת הרמב"ן לראש השנה, שמסכמת לנו את כל הלכות ראש השנה. וכן הלאה, ושם הוא מעיד שהריף תקע בשופר בבית הדין שלו בראש השנה שחל בשבת. אז הנה, גם הריף נהג כך, לא רק שפסע כך, מעשה רב, נהג כך הלכה למעשה. נימוק שלישי, הוא בא ואומר, הרי כל הסיבה הגזרה שמה יטלטל, 400 ברשות הרבים, דהיינו חכמים גוזרים, שמה תיכשל באיסור תורה. מעולם לא גוזרים שמה תיכשל באיסור דרבנן. וגם לא גוזרים שמא תיכשל בדבר שהוא לא שכיח ולא מצוי. מכיוון שכולנו, כמעט כולנו היום סומכים על העירוב, סימן שאנחנו יוצאים מתוך הנחה שאין לנו רשות הרבים דאורייתא. ורשות הרבים דאורייתא לא יעזור שום עירוב. העירוב עוזר, שאנחנו מגדירים את המקום ככרמלית, כרשות הרבים דרבנן, הם אמרו והם אמרו, מה העירוב? ומכיוון שפשט המנהג בישראל כן לסמוך על העירוב,
פה בישראל כן סומכים, זאת אומרת שפשט המנהג שאין לנו רשות הרבים בזמן הזה. אולי פה ושם יש, אז בזמן חז"ל כנראה היה, אבל בימינו אין. אז אם כן, אנחנו לא מדברים במציאות של חז"ל. חז"ל גזרו שמה ייקשר איסור תורה. אבל איך אנחנו יכולים? הרי לא ניקשר באיסור תורה. הרי רוב המקומות שלנו וכן הלאה. אם כן, כתוצאה משלושת הנימוקים האלה, הוא טען, צריך לתקוע בשופר, בראש השנה שחל בשבת. בפרש, מקורות, מקרב גאולה וכו' וכו'. אבל רבני ירושלים לא הסכימו עמו, שביחס לטענה הראשונה הם באו ואמרו, נכון, שיטת הרמב״ם כל ירושלים קרויה מקדש, אבל אמרנו שיטת רש"י היא לא כך. אז אם כן, לפי רש"י רק במקדש בכבודו ובעצמו תוקעים בשופר, לא בכל ירושלים. לא ברור שרוב הראשונים עם הרמב״ם, יותר נראה שרוב הראשונים דווקא עם רש"י. על הנימוק השני הם באו ואמרו, הרי הרמב״ן בעצמו מעיד שתלמידי עריף לא הלכו בדרכיו. הם לא נהגו כמותו, הרי פסר, תלמידיו לא המשיכו. יתר על כן, כל הדבר הזה נמצא בעדויות ברבותינו הראשונים, הרי עצמו זה לא מובא בכלל. הרי בראש השנה בסוגיה, ולכאורה, ראש השנה שחל בשבת זה לא סיפור כל כך נדיר, לא כל שנה, אבל לא נדיר. אז הרי היה צריך לכתוב את זה בהלכותם, שאם יש בית דין רציני של אותו דור, יתקע בשופר, זה לא כתוב. זאת אומרת שגם הרי"ף עצמו לא רצה לצעוק החלכה לדורות, הוא לא הביא את זה בהלכותיו. ביחד הנימוק השלישי אנחנו נכנסים לשאלה אם זה גדר חז"ל לא גזרו במציאות כזאת, או זה גדר בטל הטעם. בטל הטעם בכלל לא פשוט שבטל התקנה. על כל פנים לא קיבלו את דעתו, וויכוח גדול האם הוא כן נהג לפי דעתו כן או לא. ברור שבשנים הבאות שהיה ראש השנה בשבת הוא לא נהג, אבל באותה שנה ראשונה יש אומרים שלא נהג, שהוא כן נהג. לא רק שהוא כן נהג, יש טוענים שגם אותם רבנים שדיברו נגדו וכתבו פשקבילים נגדו וכן הלאה, אבל כאשר בפועל הוא תקם, אבל אולי הוא בכל זאת הוא צודק, אז התחברו מאחורי הגדר והקשיבו לו. שמה בכל זאת הוא צודק. אז הנה לנו גישה אחת, שכן, בוא נתקע השנה בראש השנה שחל בשבת. גישה שנייה לכיוון ההפוך, ספר שוט ושמים ראש. קצת היסטוריה, לא נורא. פשוט שמים ראש, אנחנו יודעים, הרב צבי איש ברלין, כשמו ברלין, כאשר משפחה אמיתית שלה כנראה משהו אחר, אני לא זוכר, אבל השם העיירה שחיית ברבנות, מגדולי הלוחמים במשכילים, אבל היה לו בן בשם רבי שאול, והוא כבר כן נתפס להשכלה. צריך לדעת שלא כל המשכילים היו מאור אחד. אז הייתה הבירה שלמה של שריון זכויות ליהודים, ומחשבה שבגלל שהיהודים שונים, מתפללים אחרת, מתנהגים אחרת, מתלבשים אחרת, אז אי אפשר להגיע לשוויון זכויות, כי אנחנו כל כך שונים מהעמים אשר סביבותינו. אז הייתה אווירה כזאת, אז היו כאלה שאמרו, טוב, לא נפתח חלילת הכל, נפתח רק מנהגים. מנהגים, לא נורא, אנחנו לא מדרבנן. חלק אמרו, לא, מנהגים, בוא נפתח דרבנן, לא חלילה דאורייתא, אבל בטח רבנן לא גזרו, בשעת הדחק לא גזרו, בשעת צר לא גזרו, בשעת שוויון זכויות גם כן לא גזרו. אז אם כן, אז גם לרבנן רצו לפתוח. וכמובן, היו כאלה שתפסו על זה טרמפ ורצו לעקור את הכל. אז אם כן, היו כל מיני משכילים. אותו רבי שאול היה יהודי בעל ידע, וכן הלאה. אלא, הספר הראשון שלו היה מצפה יקותיאל. דהיינו, הרב של אמבורג באותה תקופה היה רבנו רפאל הכהן. רבנו רפאל הכהן היה בהתחלה רב בפולין וליטא מקומות כאלה, והיה אפילו רבו של השאגת אריה ושל רבי חיים מוולוז'ין וכן הלאה. ויום אחד קיבל הצעה להיות הרב של אמבורג. טוב, באו ואמרו לו, אתה רוצה לקבל להיות הרב, לך, יש פה אחד מחכמי ישראל, קוראים לו רבי משה מדסול. רבי משה מדסול זה כידוע מנדלסון, אבי ההשכלה, אבל הוא לא שמע עליו בחיים שלו, לא ידע מי זה. אמרו, אם תלך אליו, תקבל המלצה, מובטח לך שתוכל להיות רפתן באמבורג. טוב, הוא לא יודע להביא כלום, הוא הולך. הוא מגלה את מנדלסון לומד תנ"ך בגילוי ראש. בחיים שלו הוא לא ראה דבר כזה. הוא לא הצליח להתאפק, התחיל לצעוק ואמר, מה? לאחד כמוך שלחו אותי לקבל הסכמה? אני מעדיף להיות מנקה רחובות, רק לא לקבל המלצה ממך וכן הלאה. וככה ברח בפחי נפש. הוא הולך משם, ופרנסי אמבורג מקבלים מכתב. עוד לא הספקתי לדבר איתו, בקושי אמרנו שלום, הוא כבר התחיל לחרף ולגדף אותי כי הוא ראה אותי לומד תנ"ך בגילוי הראש.
ואף על פי כן, אני ממליץ לכם לקבל אותו, כי איש המתו, הוא יעשה מה שהוא מאמין, זה מה שהוא יעשה, זה הרב שאתם צריכים. וכך היה רב באמרוג עם הרבה צרות מסעד המזכירים, שרב כזה הפריע להם. כאשר הוא פרסם בספרו תורת יקותיאל, כיוון שהיה אדם מאוד גדול, הוא הרשה לעצמו לפעמים, אני יורד היה, הרשה לפעמים לעצמו לחלוק על השח ועל הקז ועל הגדולים. אם כן, רבי שאול ברלין תפס על זה טרם, הוציא ספר נגדו וחבורתו, ספר בשם מצפה יקותיאל, כל המקום שחלק על השח והטז, אמרו מה זה? ואלה רק יראו מה זה לא נורא, אבל הם גם לא השתמשו בביטויים כל כך וכן הלאה. הביטויים שלהם היו חריפים מדי. כיוון שכן, באו והחרימו את המחבר ואת ספרו. הגיעו גם לספר נתפס בעילום שם. הגיעו גם לאבא של הרב של שאול ברלין, רבי צבי איש ברלין, החתימו גם אותו על החרם. הוא לא ידע על מה הוא חותם וכן הלאה, על מי הוא חותם. כאשר נודע לו שהוא חתם נגד בנו, הספה כפה ואמר, אהה, והוא שאול. מי שיודע תנ"ך מבין את הנקודה. מי שלא יודע, הגיע הזמן שיתחיל לדעת. טוב, על כל פנים, והוא שאול. אם כן, אותו רבי שאול ברלין הוציא ספר בשם בשמים ראש. מה זה בשמים ראש? אומר שחוץ מקובץ תשובות הראש שבידינו, יש יהודי בשנת חשוב, בשם רבי יצחק די מולינה, שאסף עוד תשובות של הראש, לא רק של הראש, ושל עוד ראשונים, כל מיני תשובות. רק שהספר יצא לאור ועורר סערה, היו כתובים שם כל מיני דברים מוזרים למיניהם. ושוט חתם סופר מצטט אחת התשובות, שאומר לא יכול להיות משהו פה לא טוב, והוא כותב, ובזה נזדייק הספר כזבי ירוש. הספר הזה נמצא גם פה בספרייה. איך מוצאים את הספר הזה? אז הוא נותן שם הקדמה שמראה שכל מיני קושיות עליו תרצו אותם. אבל נראה שתודק הגריפר לבעל הפירוש לרסד, שאומר ברור שלא הכל מזויף, כי קודם כל היה באמת רב חשוב כזה רבי יצחק די מולינה. היו כאלה שחשדו בו, שהוא שם פברק רב כזה. התגלה שיש דבר כזה. אנחנו גם יודעים שבאמת היו לו כתבי ידות. האור זרוע הגדול נתפס מכתב יד שלו, שהיה אצלו, ואין ספק שהוא ספר מקורי. אבל כנראה שהוא גם הוסיף דברים משלו שהסתדרו עם ההשקפות שלו. שהרי חלק מהדברים, גם אם מתרצים אותם, בטוח לא יכול להיות שהראשונים חשבו כך, לא הגיוני שהם חשבו כך. כל זה נוגע אלינו. שם הוא נשאל שאלה הלכתית. מה השאלה? למה עכשיו שאין לנו רשות ערבים אמיתית, שאנחנו כולנו סומכים על העירוב, אז למה לא נתקע בראש השנה שחל בשבת? בדיוק מה שטען רבי עקיבא יוסף שלזינגר מצד אחד, הוא טען מצד שני, בוא נתקע, למה לא? זה מה ששאל השואל בשוט. בלי קשר, בלי להיכנס לשאלה מי באמת כותב השוט שם, אינני יודע. אבל זה השאלה. התשובה שם תשובה מוזרה מאוד. הוא מביא כידוע את דברי הרמב"ן הידועים, הציבי לך ציונים, והיינו עיקר המצוות, לא רק להיות בארץ, כל המצוות כולם עיקרם בארץ ישראל. בחוץ לארץ זה הגדרה של הציבי לך ציונים. אז ברור שהרמב"ן לרגע לא התכוון שלחוץ לארץ זה בדרבנן, הציבי ציונים או רמז, ברור שהוא מודה שזה דאורייתא, אלא שכל מצווה יש לה שני ערכים, יש לה את כל הערכים הרוחניים העליוניים ותיקון עולמות וכו', יש גם את הערך של קבלה כל מלכותו, אז הערך של התיקונים העליונים זה רק בארץ ישראל, אין מה לעשות. בחוץ לארץ אין, אבל הקדוש ברוך הוא משאיר את זה, הציבי ציונים, כי הערך של קבלת מלכותו זה נשאר. אבל הוא לא מפרש כך, הוא אומר, הציבי ציונים, לא נורא. לכן הוא אומר, נכון, בעצם אתה צודק, היה צריך בעצם לתקוע בשופר בראש השנה שחל בשבת, אבל מה זה חשוב? בין כל המצוות פה בחוץ לארץ ציונים, אז תשאיר את זה ככה, לא נורא. זה מה שהוא כותב. זה אני חושב שאחרי התשובה הזאת אפשר להבין שלא כל התשובות שם הן באמת אמיתיות. על כל פנים, אלה שתי גישות היסוד. על גבי זה אנחנו בועים ושואלים, אז מה קורה איתנו היום? האם באמת השנה אנחנו מפסידים? אין לנו תקיעת שופר. אז נכון, במובן מסוים, מדי אנחנו מפסידים? שהרי מצווה דאורייתא אין השנה. המצוות שופר דאורייתא זה אך ורק ביום הראשון. ואנחנו לא נתקע השנה ביום הראשון. אבל אף על פי כן יש עוד הבנה. אנחנו יודעים שישנה מחלוקת גדולה בראשונים. מה המצווה בשופר? האם המצווה לשמוע או המצווה לתקוע? כבר כתב הרמב״ם גם בהלכותיו וגם בספר תשובותיו פאר הדור,
פאר הדור, לא, לא קרא לזה, מישהו שאסף את התשובות שלו, קרא לתשובות, פאר הדור, כי הרמב״ם כמובן הוא פאר הדור. גם שמה הוא מסביר ומוכיח שהמצווה היא לשמוע, לא לתקוע, וככה סוברים רוב הראשונים, וככה פסק השולחן ערוך, ושום אחרון לא חולק על כך, המצווה לשמוע, ולכן אנחנו מברכים לשמוע כל סופיו. אבל רבינו תם עוסק לתקוע, גם הסמ"ג אומר לתקוע, הראש מביא בשם הבאג, אין לפנינו, אבל אנחנו מאמינים לראש, שבעל הלכות גדולות גם אומר לתקוע, גם בשאילתות לתקוע, יש הבדלים, עם הנוסח לתקוע בשופר או אל תקיעת שופר, זה הבדל פרטי בתוך המערכת, אבל כל הראשונים האלה מדברים שהמצווה לתקוע בשופר. אז מילא בשיטת רבינו תם עוד אפשר להידחק, שגם הוא מודה שהמצווה לשמוע, אלא שכיוון שאי אפשר לשמוע בלי לתקוע, איך תצליח לשמוע אם לא תתקע? אז זה הבסיס, שאי אפשר בלעדו, הוא אומר לתקוע, אז אפשר להידחק. אבל בסמ"ג אין מה להידחק, הסמ"ג כותב דברים מפורשים. למה מברכים לתקוע? כי המצווה היא התקיעה, מפורש, אומר שהמצווה התקיעה. על כל פנים זה לא הדעה הרווחת, וזה לא הדעה שנפסקה. אלא שבדיעבד, אם התוקע בירך על תקיעת שופר או לתקוע, לא מחזירים אותו, כי יש ראשונים כאלה. על גבי זה אנחנו באים ואומרים שיש שני היבטים בשופר. יש את השופר בכבודו ובעצמו. פה אנחנו נכנסים להבדל בין ראייה לבין השמיעה. המעלה של הראייה שהיא ברורה, ראינו, אין מה להתלבט. אם אתה שומע, לא ראית. אתה סומך על חוש השמיעה, זה עדיין לא הראייה. אין לך ראייה ברורה. ראייה ראית, אין על מה להתווכח. אבל יש מעלה לשמיעה. כי בראייה אתה רואה את הצד החיצוני, אבל אתה לא רואה את הדברים הפנימיים. אתה רואה את הדבר מצידו החיצוני, אבל אין לך שום כלי לדבר על מהותו של דבר. אנחנו יודעים שהבדל גדול בין הבבלי לירושלמי. הבבלי שרוצה להביא הוכחה לאיזה דבר, או קושייה ממשנה וברייתא, תמיד אומר, תשמע, בואו שמע. אבל בירושלמי ההקדמה אף פעם לא תשמע. תחזל, בואו ראה. אם כן, יש מעלה לראייה, ויש מעלה לשמיעה, כל אחד במעלתו. אנחנו יודעים, הנזיר, הרב דוד כהן, לא אני. אם כן, הנזיר קרא לספרו כל הנבואה, ההיגיון העברי השימי, כי בשמיעה אתה יכול לחדוש גם את פליליות הדברים, אתה שומע מה כתוב בין המילים מה אמרו לך, אתה שומע כל הדברים, אם יש לך ההיגיון העברי השימי, יש לך את השמיעה הזאת, בשופר יש לנו שתי מעלות, יש את עצם השופר, יש לנו משהו ממשי, זה מתחבר עם הראייה, יש לנו את השמיעה, לשמוע כל שופר, לשמוע מה השופר בכלל אומר לנו, השופר הזה מתחבר לשופר שלעתיד לבוא, השופר לעתיד לבוא שמתחיל מראייה, ויר בעיני היל אחר נאחז בסבך בקרנב, אם כן יש לנו את העין, יש לנו את השופר בקרנו של העין, זה אותו השופר שנמצא גם במעמד הר סיני. כל השופר הולך וחזק מאוד. אם כן, עכשיו הוא מתקדם לכל. התחיל בראייה, מתקדם לכל. אבל בעצם הוא מתקדם ביחד, לראייה וכל יחד. שהרי במעמד הר סיני וכל העם רואים את הקולות. זה השופר שעליו נאמר, והיה ביום ההוא, יתקע בשופר גדול, בעת שיגלנו הקדוש ברוך הוא, גאולה שלמה במהרה.